שלום, שמי שלום. במקצוע שלי אני איש מדע, ולכך הקדשתי חלק גדול מחיי. עבדתי בכימיה, פיזיקה, כימיה תיאורטית, הייתי בכמה אוניברסיטאות, מחקרים, אבל באיזשהו מקום, תוך כדי התעניינות ביהדות, מעבר לעניין האישי, לאט לאט חלה גם הסבה מקצועית. והתחלתי להתעניין הרבה מאוד בנפש האדם. וכתבתי כמה ספרים על נפש האדם. במסגרת זאת, אני התעניינתי בכתות ובדתות, בכמה הקשרים. גם בהקשר הפילוסופי וגם בהקשר הפסיכולוגי. ההקשר הפסיכולוגי היה כזה. אני בנעוריי הייתי דתי. דור שלם של נוער תרחק מהמצוות. ובגיל 30, כשאני שם מרצה בקנדה, ומתחיל להתמודד עם היהדות, אני צריך להתמודד עם זיכרונות של נער שסבל. הפריע לי, מצוות הפריעו לי. לא, לא. קראנו זה חברת אל תעשה את זה ואל תעשה את זה. הפריעו לי. עכשיו, ישנה גישה כללית שאומרת, תראה, אם אתה תעשה את זה לאט לאט ותתאמין ותלמד את זה ותבין את זה, בסוף אתה תהנה. האם זה קריטריון נכון? אני מסתכל על הכתות, אנשים אומרים, תראה, תבוא לכת שלנו, ואתה תשתתף, ואתה תהנה, ולאט לאט אתה תהיה מאושר. זאת אומרת, אני נמצא בתחילתו של מסע ארוך לראש ההר, ואני לא יודע אם להתחיל או לא, אז אומרים לי, תראה, איך אתה יודע שכדאי לך להתחיל? כי בראש ההר אתה תהיה מאושר. איך אני יודע? מפגיש לך כל מיני אנשים. הם עשו את המסלול, הם הגיעו של ראש ההר, הם אומרים לך שהם מאושרים. האם זה קריטריון בכלל? זאת אומרת שאני יכול, אני לא יכול לבדוק את הדבר בתחילת הדרך, אלא רק בסוף הדרך. זו בעיה ראשונה. בעיה שנייה, האם באמת להיות מאושר זה קריטריון לאמיתות הדרך? אני יכול לתת חסמים וגם להיות מאושר. אני יכול לעקר לך את המצפון, ויכול להיות שאתה תהיה מאושר. אני יכול לעשות לך המון נזקים, ויכול להיות שאתה תהיה מאושר. ופתאום אני שואל את עצמי, מהם הקריטריונים שבעזרתם אני בודק את אמיתות, או את יעילות, או את נכונות, אפילו לא יודע מה להגדיר הדרך. זו בעיה מסוג אחד. ואני ראיתי כל מיני אנשים, וככל שלמדתי את זה, כל מיני אנשים בכתות שהם טוענים שהם מאושרים עד לב השמיים. הם ראו את האור ואני לא יודע. אבל אתה יכול לראות אנשים שמתנתקים מהמציאות לחלוטין. אתה רואה אותם ממש מנותקים. אבל הוא מאושר. גם אדם בית משוגעים שהוא מתנודד כל הזמן והוא סובר שהוא נפוליאון, יכול להיות שהוא מאושר. באמת, יכול להיות שאני יכול ליצור מצבים, נתק אותך מהמציאות, להכניס לך לאיזשהו בועה, לאיזשהו אשליה, ושם בתוך האשליה הזאת אתה מאושר. באמת, קריטריון האושר הוא קריטריון מאוד מאוד מסוכן, לסמוך עליו. באמת, אנחנו נמצאים בבעיה. יש לנו משושים. באמת, כמו שאני רוצה לבדוק את הדרך שלי, יש לי משושים. אבל אם אני מעוות את המשושים שלי, אני בבעיה. זאת אומרת, אם המשושים שלי זה קריטריון האושר, ואני אומר, אני הולך, עד שאני אמצא את האושר. אבל אם קריטריון האושר הוא בעייתי, אז אני בצרה גדולה מאוד. הדבר הזה נכון לא רק לגבי כתות, אבל לגבי כתות הוא הרבה יותר חריף, כי שם שמים על השולחן אושר, בפירוש, זה המצרך למחירה. הבעיה השנייה היא בעיה היסטורית פילוסופית, והיא יותר עם הדתות מאשר עם הכתות. כתוב בתורה שאל נא לימים ראשונים. איך תבדוק את ההיסטוריה? מקצה השמיים ועד קצר. בכל העולם כולו, לך תבדוק. נורא מעניין שהתורה שולחת אותי ממש, לך תלמד ולך תלמד אנתרופולוגיה ותלמד דתות ותלמד היסטוריה. מקצה השמיים ועד קצר, מי להיות האדם הראשון ועד היום? ותשימו לב שיש מצווה רוחנית ללמוד את התרבות ותולדות האנושות. אין, אומרים לך, לך תבדוק. כי אתה צריך לבחון את היהדות על רקע התרבויות והאנושות. מקצה השמיים ועד קצהו, ומי להיות האדם הראשון ועד היום? לך תבדוק. היה כדבר הגדול הזה? או הנשמע כמוהו? שהוציא אלוקים גוי מתוך גוי באותות ובמופתים? כל הנושא של סיפור יציאת מצרים ומעמד הר סיני, והתגלה אליו בתוך האש ו-40 שנה במדבר, אותות ומופתים, לך תבדוק. זה לא מעניין. באמת, הרפרנס הוא מאוד מעניין. הוא אומר, אני אומר לך, פה יש לך עם שנותן לך עדות, ואני רוצה שתבדוק את העדות הזאת על רקע מסוים, על רקע כל התרבויות האנושיות.
בעקיפין, כל התרבויות האנושיות משמשות כחלק מההוכחה. זאת אומרת, אתה לא יכול לקלוט את הלבן אם אין לך שחור. תסתכל, תראה איזה מגוון עצום של תרבויות וניסיונות להמציא דתות וכתות למיניהם. אתה רואה מגוון שלא יתואר. תבדוק את היהדות על הרקע הזה, ואז תוכל להבין את הייחודיות של היהדות. במובן הזה כרגע לא אומרים לך תסתכל רק על היהדות, אלא עם הרפרנס של כל התרבות האנושית. אז אני בנושא הזה שאלתי את עצמי שאלה. אני הייתי אז במקמאסטר יוניברסיטי, בפקולטה לכימיה. אז התחלתי להתעניין ביהדות ברצינות. ושם באוניברסיטה הזאת יש גם מחלקה לדתות. לא בכל אוניברסיטה יש, שם יש מחלקה לדתות. והיה שם פרופסור יהודי. אז אמרתי לו, תשמע, אתה, יש לכם פה דתות, יש הרבה פרופסורים שאחראים כל אחד על איזשהו זה דתות המזרח, זה, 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 זה. אולי תחסוך לי, כתוב שאלנו לי ימים ראשונים, מקצה השמיים ועד קצר, זה חתיכת עבודה. אז תעזור לי קצת, כן? מה, אני אתן? בואו נשב, ניכנס לאוניברסיטה, נעשה כתלום, הספרייה, איזה דתות יש, איזה כתות, מה אני צריך לבדוק? מה, אני אבדוק את הכל, אני, לאן אני אגיע? יש היום, אז היה, ביררתי, היו כ-2,000 כתות בארצות הברית, אז, היום יש 10,000. זאת אומרת, אם אני צריך לבדוק אותם, אז כנראה שקצב הייצור של כתות חדשות יותר גדול מהיכולת שלי לבדוק אותם. היום התעשייה מאוד גדולה ביפן. יפן הייתה יותר שמרנית, אבל עכשיו היא נפתחה לנושא הזה, ועכשיו חודרים שם כמויות אדירות של כתות. דווקא היא הייתה אטומה אליהן שיטות מאוד מאוד מסוימות, אבל עכשיו, בגלל שיש כסף, הכתות בדרך כלל הולכות למקום שיש כסף, ושם... מסיבות של רקנות נפשית ויכולת כספית, אז מבחינה הזאת זה מקום היום מאוד vulnerable, מאוד מתאים להתפתחות הכתות. על כל פנים, אז אני רציתי שיעזרו לי לחסוך קצת הזמן, וניסינו לעשות כתלוג של הבעיה, ואנחנו נוכל לעשות כמה קטגוריות. קודם כל למדתי איזשהו הבדל מאוד בסיסי בין דתות וכתות. היה אחר כך מחקר של משרד החינוך, על הנושא של כתות בארץ וכולי, ואני בעקיפין הייתי יועץ למחקר הזה בגלל הידע שצברתי, ולאחר מכן כתבתי גם ספר על כתות. ואת הנושא הזה הוא עניין אותי ברמה רצינית מאוד, עכשיו אנחנו מחפשים מוציא לאור, אבל מבחינה הזאת השקעתי הרבה שנים באופן צדדי, זה לא הנושא המרכזי שלי, אבל בהבנת הכתות. הכתות מגדיר כך. כן, אז אני אתן רק כרגע הבחנה אחת, ראשונה, פשוטה. יותר, לא כך הבחנה בין כת, אלא כל כך יותר הבחנה בין דת וכת. הדתות, לפחות מה שאנחנו מכירים אותן, מאופיינות בקשר מאוד מסוים עם האלוקים. זאת אומרת, אלוקים קורא את המחשבות שלי, הוא מסתכל עליי, הוא בודק אותי, ואני רוצה להיות בסדר לאור הקריטריונים שהוא נתן לי. זאת, זה המאפיין הבסיסי של הדתות. כן? זאת אומרת, אלוקים הגדיר מה הוא רוצה ממני, אני יודע שהוא מסתכל עליי, אני יודע שהוא בוחן אותי, אני רוצה להיות בסדר. זה המבנה הנפשי, אני כרגע לא נכנס לפרטים, של הדת. בכתות זה לא כך. בכתות, הם אומרים, אני אלמד אותך את הכוחות שביקום. כמו שיש כוחות בטבע, יש גם כוחות רוחניים. ואני אלמד לך לשלוט על הכוחות. וזה הבדל עצום. אין שם שום מצב שאתה צריך למצוא חן בין מישהו לאור קריטריונים. מי שקצת זוכר את מהתנך ולמד והבין מה זה עבודה זרה, בעבודה זרה הייתי מביא קורבן כדי להכריח את האליל לעשות כרצוני. זאת אומרת שיש איזשהו כוח, ואני לומד טכניקות ושיטות להפעיל את הכוח שהוא יעשה את מה שאני רוצה. זאת אומרת, כל העבודה זרה הייתה איזה פעולה לעשות כדי להכריח את אלת האהבה או את אלת הגשם או את זה וזה זה, לעשות את מה שאני רוצה. זאת אומרת, יש כוחות רוחניים, אני רוצה לדעת לשלוט בהם. אז היום זה יותר מתוחכם, אבל מבחינה נפשית זה אותו דבר. מבחינה נפשית, כל הכתות אומרות, אני אלמד אותך את הכוחות הרוחניים שביקום, ואני אלמד לך טכניקות איך לשלוט בהם. זה הקו, הקיר, הממש מפריד. שוב, עדיין יש הבדלים עצומים בין אחד לשני. ועשינו אחר כך כיפלוג ביניהם. כשהייתי צריך לעשות כיפלוג ביניהם, הייתי צריך להתעסק במרכזי הנפש. כל אחת מהם פועלת על מרכז שונה בנפש האדם. אחד הצרכים העמוקים ביותר של האדם זה שלמות. אנחנו נמצאים בסתירות פנימיות מאוד גדולות בין החלקים השונים בתוכנו. בהרצאה הקודמת שאני נתתי פה, דיברתי על התפיסה של השילוב של הכוחות השונים.
זוכרים מרכזי, מרכז הנאה פיזית, הנאה נפשית, הנאה רוחנית, מי שזוכרים את אמנות ההנאה, זה היה הנושא. על כל פנים, עצם היסוד של שילוב והרמוניה הוא דבר בסיסי במה שהכתות רוצות לתת לך. רק הבעיה שהן לא יודעות איך לעשות את זה. אז מה הן עושות? הן מנתקות חלקים מסוימים. זאת אומרת, אם אני לא יודע כרגע ליצור הרמוניה בין כל החלקים, בוא נחתוך חלקים מסוימים. במקום שתחיל עם הסתירות, נחתוך. ואז הם מפתחים טכניקות איך לחתוך חלקים מסוימים. וזה אחת הבעיות הקשות ומסוכנות שבכתוב. ואתה מקבל תחושת עושר, כי אתה מקבל הרמוניה, אבל רק בין החלקים שנשארו. מה שהפריע, אני הזזתי. ניקח באופן קיצוני, גם פסיכולוג יכול לעשות לך את זה. נניח שיש לך בעיה ממצפון. אני יכול לפתור לך את הבעיה. מצפון זה דבר גמיש, ותתאים את המצפון לצרכים הנפשיים שלך. והנה פתאום אתה מושך, נעלמו הסתירות, אבל מה עוד נעלם? המצפון. זאת אומרת, אתה לפעמים יכול לפתור סתירות מאוד בקלות, אם אתה הורס חלקים מסוימים. ליצור הרמוניה בין החלקים זאת אומנות מאוד רצינית. זה מה שהייתה הטענה הבסיסית, מה שרציתי אז להסביר בהרצאה הקודמת את תפיסת היהדות. אבל למעשה בעקיפין הרבה גישות רוצות את זה, אבל הן לא יודעות לעשות את זה, אז הרבה פעמים הן שוברות את מה שלא מסתדר. ואז עשיתי את המפה של נפש האדם, כפי שאני מכיר אותה על פי הקבלה, וניסיתי לנתח היטב את הכתות, כל אחת באיזה חלק היא פוגעת, איזה חלק היא מפעילה, כי אתה בכל זאת מקבל תחושות עושר, ואיזה חלק היא מנתקת, כדי שאתה לא תרגיש את הסתירה וכו'. אבל זה כבר ניתוח מאוד פרטני ועמוק, שהוא קשור לפעולות הנפשיות של הכתות. אחד ההבדלים המהותיים בין הדתות והכתות, הוא המושג של הטוב. הרי אם אני רוצה למצוא חן בעיני האלוקים, נכון? אז אני רוצה לעשות את הטוב. זה נקרא לעשות את הטוב, כן? כי הוא אלוקים הוא טוב. אני רוצה... בכתות הם בכלל לא מדברים על הטוב. הם מדברים על הכוח. זה הבדל עצום בכלל במבנה הנפשי. אני רוצה להיות חזק, אני רוצה לשלוט. מילת המפתח זה כוח ולא חסד. תרשו לי לחלק את המערכת לשני חלקים, מכתב ומעטפה. זאת אומרת, אני כרגע טוען שיש לי איזשהו ידע או מסר מכוח עליון. את הידע הזה אני אקרא לו המכתב. עכשיו, איך אני יודע מאין זה הגיע? וזה אני אקרא המעטפה. בסדר? באופן סימבולי. המידע במעטפה זה רק המידע מאין זה הגיע. זאת אומרת, אני רוצה לבדוק את האמינות המערכת, אני אבדוק את המעטפה. אני אבדוק את התכנים, אני אבדוק את המכתב. אם אני רוצה כרגע... לשכנע אותך שהמערכת הזאת היא טובה. כרגע אני כעת לא טובה, התכוונתי במובן של חסד, אלא שהיא מתאימה לך. שימו לב, איך אנחנו בדרך כלל בוחרים דברים? אנחנו כאנשים הרבה פעמים לא דתיים, אנחנו, יש לנו המון שיטות בעולם והמון אפשרויות. אנחנו בוחרים את אותם הדברים שמתאימים לנו. במובן הזה כרגע הקאטו הדת רוצה לשכנע אותך שזה מתאים לך. עכשיו יש לי בעיה מאוד קשה עם נושא ההתאמה. נניח שיש לי פגם. והמערכת הזאת פגומה, זה יחד אחד השני, חס ושלום אדם שיש לו גיבנת, נותנים לו חליפה שתפורה לגיבנת, זה יתאים מאוד, מאוד יתאים. זה עוד לא ראייה. אין לי שום בעיה לתפור לך חליפה שמתאימה לגיבנת שלך. בואו ניקח מקרה פחות קיצוני. בא בן אדם, לא משגיח על הבריאות שלו ונהיה מאוד שמן. אז אני אומר לו, תראה, נותן לך משהו שהוא מתאים באופן מושלם. אני אכל לך בגד, שהוא ממש מידות גדולות, והכל בול. סימן שאתה חי נכון, סימן שהכל בסדר. הנה הבגד מתאים לאדם. רגע, מה זה? אתה לא חי נכון, השמנת יותר מדי, אתה צריך להוריד ממשקל. זה שנתנו בגד שמתאים לך, זאת לא ראיה. יכול להיות שאתה צריך להוריד ממשקל, וצריך גם לבגד יותר צהל. ההתאמה היא בעייתית מאוד. אנחנו הרבה פעמים מתאימים מערכות לחולשות שלנו. אני בא לבדוק מערכות הרבה פעמים. אני בא לבדוק אותם עם עקרונות המוסר שלי. הרי כל אחד בא עם איזשהו עקרונות מוסר מסוימים. הוא מסתכל, אומר, לא מתאים לי. לא מתאים לי. למה? אני באתי עם עקרונות מסוימים, והנה המערכת הזאת לא מתאימה לי. מה אני מניח כרגע? שהעקרונות שלי הם האמת המוחלטת. אם זה סופרמרקט, אתה תתייחס לזה כאל מערכת רוחנית אמיתית, אז תעשה מה שמתחשב לך. אבל אם אתה מתייחס לזה כאל מערכת אמיתית, אז מה פתאום אתה הקריטריון האמת? יכול להיות שבאת עם מערכת מעוותת. אז מה אתה בודק אם היא מתאימה לך? יכול להיות שאתה צריך להתאים אליה. אתם רואים שאנחנו בבעיה מאוד קשה בכלל בכל הנושא של בדיקה. אני רוצה לעשות איזשהו סדר בנושא הזה,
לתאר את שורש הבעיה. אם זה החומר, ופה הרוח, ופה זה אמצעי, ופה מטרה. שימו לב, עשיתי טבלה מרובעת כרגע בין חומר רוח, אמצעי מטרה. בעולם החומר, המטרה שלנו שיהיה לנו טוב. זה שלי נעים. בעולם החומר אין לנו מטרות פילוסופיות. מה נכון? זה שלי טוב. מה האמצעים שלי? אני זה עובדות ולוגיקה, נכון? אני מייצר תרופות, טפל בשיניים שלך, אני רוצה שלא יחייב לך, רוצה שיהיה לך נעים. אבל הטכניקה, הכל כוללת עובדות ולוגיקה, לא פילוסופיה. אני לא יכול עם פילוסופיה לתקן לך את השיניים, לא? ובכן האמצעים זה נקרא לזה כלי האמת. עובדות ולוגיקה. כלי האמת הם עובדות ולוגיקה. זה האמצעים. לעומת זאת, בעולם הרוח, המטרה היא אמת. אבל מה אומרים לך? מה האמצעים? איך אתה יודע שאתה מתקרב לאמת אם אתה מרגיש טוב? רואים? עכשיו אתה בבעיה מאוד קשה. שתי המערכות מעוותות. המערכת הזאת מאוד מעוותת. כי אומנם אנחנו משתמשים בכל כלי המדע, אבל הטוב הזה כרגע הוא לא פרופורציוני. אני יכול לסדר לך וידאו, אני יכול לסדר לך זה, אבל אני לא יודע ליצור מערכת הרמונית שתתאים לכל הנפש ולכל החברה ולכל האדם. אני יכול לייצר אמצעים של טוב, אני לא יכול ליצור טוב. אני צריך כלים מוכנים שזה, כי אני יכול לייצר המון כלים של טוב ולעשות המון רע. זאת אומרת, אם לא יהיה לי מערכות רוחניות, הטוב הזה מסוגל להזיק מאוד. אתה יכול לייצר גירויים וסרטים וכל המערכות והאלימות, והמערכת הזאת היא לא דווקא תהיה טובה בכלל. ואת המערכת הזאת בפני עצמה היא מאוד בעייתית. המערכת הרוחנית, שאני רוצה את האמת, האם הקריטריון של טוב הוא קריטריון לאמת? דיברנו בריחות שלו. ותשימו לב שכל אחד מהחצאים האלו הוא בצרה גדולה מאוד. ואנחנו לא יודעים לשלב את החומר עם הרוח. והמפתח בכלל הבעיה הוא שילוב החומר והרוח. החומר לבד לא יכול והרוח לבד לא יכול. למעשה ביהדות אנחנו אומרים ששורש הבעיה הוא בחטא אדם הראשון, ושם נגזר מוות. המוות הוא הפרדה של החומר והרוח. ושורש כל הבעיה הוא, בעומק שלה, הוא הפרדת הגוף והרוח. והמוות הוא פרושה שלה שזה שתי אישיות נפרדות שהן עובדות בשיתוף פעולה זמנה ועומדות להיפרד. צריכים להבין את זה יותר לעומק, אבל אני רק נגעתי כדי שתדעו שיש איזה סניף הצידה בכלל בעולם המחשבה. אני כרגע לא מה ממשיך פה. מה אנחנו ננסה לעשות? אנחנו ננסה להפוך את המערכת הזאת ולהגיד ככה, החומר לבד לא יעבוד והרוח לבד לא תעבוד, אבל אנחנו ננסה לעשות שיוך שלהם. אנחנו נחבר בין כלי האמת של החומר לאמת בעולם הרוח, ואחרי שיש לי את קריטריונים של האמת הרוחנית, אנחנו נשתמש בכל הטוב של עולם החומר כאמצעי לטוב בעולם הרוח. אני חוזר על השלבים. שלב ראשון, אני אשתמש בכלי האמת של עולם החומר לייצר את האמת בעולם הרוח. אני רוצה לבדוק על די עובדות ולוגיקה בלבד. אם זאת האמת. אחרי שיש לי כללים רוחניים, אני בעזרת הכללים הרוחניים אשתמש בכל הטוב בעולם החומר. עכשיו הטוב בעולם החומר הוא לא מטרה, הוא יהיה אמצעי. אני אשתמש בו כדי לייצר טוב בעולם הרוח. עכשיו המערכת התהפכה. כל המערכת הזאת עכשיו חומר הוא אמצעי. שימו לב, כלי האמת הם אמצעי לאמת הרוחני. והטוב הגשמי הוא אמצעי לטוב הרוחני. כל החלק של החומר הוא עכשיו אמצעי, וכל החלק של הרוח הוא כעת המטרה. ראיתם בניגוד למה שהיה קודם, כי הצלבתי אותם, וכרגע כל החומר הוא האמצעי, וכל הרוח היא המטרה. אבל תוך שילוב של המערכות. בהרצאה הקודמת אני עסקתי בחץ הזה, איך לוקחים את כל הנאות החיים והופכים אותם לתענוג רוחני, איך משלבים את המערכות הללו. תיארתי את החץ הזה. בהרצאה היום אני גם מראה את כל המערכת, איך הן קשורות זו לזו, ואתרכז יותר דווקא בחץ הזה. כמובן, איך כלי האמת יראו לי את האמת בעולם הרוח. ושילוב שתי הרצאות, הן בונות את הטבלה הזאת. אז אם אני למעשה רוצה להתעסק עכשיו בחץ הזה שכלי האמת יראו לי את האמת, למעשה אני רוצה להתעסק במעטפה. נכון? אני כבר לא אתייחס למכתב כרגע כקריטריון או כמטרה, אלא אני רוצה דווקא לבדוק את המעטפה. אני אבדוק את הבולים, סימני מים, אני רוצה לבדוק שלא פתחו את המעטפה. שימו לב, אני אתעסק בכלי האמת. אני רוצה לדעת מי נתן לי את זה.
רק אחרי שבדקתי בכלי האמת, ויש לי אמת רוחני, אני אשתמש באמת הרוחנית הזאת, לקחת את כל הנאות החיים, ולהפוך אותה גם לנאות רוחניות. במובן התהליך. ולכן אם כך, אני רוצה לקחת את כלי האמת, ולבדוק את המעטפה. ואז התחלתי לבדוק את הכתות והדתות השונות, ולראות מה הן עושות כשהן מגיעות למעטפה. כשהן מגיעות למכתב, אני יודע כבר יפה מאוד, כתבתי ספר על זה, אני יודע יפה מאוד מה הן עושות כשהן... יש להן רעיונות פנטסטיים. ואני חושב שאם אני אפתח, זאת אומרת, אם יהיה פקולטה פה ללימוד, הפסיכולוגיה של הכתות, שזה לא דבר מצחיק, זה דבר... זה, יש פה ידע עצום, יש מעטים אנשים שבינים וצריכים אותו המון, כי אתה מדבר היום על מיליונים של מיליונים, ופסיכולוג רגיל יש שום מושג בכלל מה קורה שם. אז אם זה יהיה, ואני אצטרך ללמד את זה, ואני צריך לאמן אנשים וללמד אותם מה קורה בקאט. אז אני חושב שאם אחד יעשה אצלי דוקטורט, אז הדוקטורט שלו יהיה לכתוב קאט חדשה. אם הבנת טוב, אתה מסוגל לכתוב קאט. אני אלמד לך איך עושים את זה. יש פה טכניקות, יש פה שיטות. אתה מציע כל מיני רעיונות, ואיך זה? טכניקות נפשיות. ראינו שהמון טכניקות נפשיות, קטלנו אותן, שעל אותן טכניקות, בכתות שונות נותנים לזה משמעות שונה לחלוטין, זה לא אכפת להם. הטכניקה נותנת לך תחושת עושר, ועכשיו אני מלביש על זה משמעויות לגמרי שונות, בלי שום קשר אחת לשנייה. ואתה יכול לעשות סדר ולראות איך הדברים עובדים. אז אני כרגע רוצה לשים את כל המכתב הזה בצד, ואני רוצה להתעסק במעטפה. ואני שואל את עצמי כרגע, בוא נלמד קצת את הכתות ואת הדתות, מה הן עושות כשמגיעות למעטפה? מה הן אומרות לך? מאיפה זה בא? מאיפה אני יודע שזה באמת נכון? ואותה שאלה ששאלתי שם את הפרופסור באוניברסיטת מקמאסטר, אני התחלתי את העבודה איתו, וזה נמשך שנים. אני רציתי לקטלג. אני רוצה לדעת מה הדתות והכתות עושות כשהן מגיעות למעטפה. מה הן אומרות? ובסך הכל, אחרי הרבה הרבה שנים והרבה לימוד, אני חושב שיש רק 7 או 8 שיטות. זה הכל. וזה מאוד פשוט. זאת אומרת, אתה יכול לקטלג אותם מאוד פשוט. אתה לא צריך ללמוד את האלפים. אתה יכול, אני יכול לתת לך 7 שיטות. אתה יכול על כל קאט, תגיד לי, רגע אחד, כשאתה מגיע למעטפה, איזה שיטה? 3, 4? אוקיי, אני יודע. הבנתי. עכשיו אני מבין אותך. אתה בקלות יכול, אם אתה יודע לשאול את השאלות הנכונות, אתה תראה ספרייה כזאת ענקית, אין בעיה. אתה יכול עם כמה שאלות, טק, עם סיכה ישר להגיע לבעיה. ואני אנסה ללמד לכם את השיטות השונות, איך הן מתייחסות לבעיות המעטפה, לבעיית המעטפה. לצורך זה אני כרגע לא אבדיל בין כתות ודתות, כי גם הדתות מתמודדות עם אותה שאלה. טוב, השיטה המפורסמת והפשוטה ביותר היא שיטת המלאך. ואיפה אתה יודע? זה המלאך התגלה אליי בלילה. לא טוב? אה? אל תצחקו, האסלאם מבוסס על זה, נכון? הם חוגגים שהמלאך בא אליו בלילה וזה. אתה יכול להוכיח שלא? אתה היית שם? אז אני מבקש קצת כבוד. אתה לא יכול ללוג. הנה עכשיו התפוצצו היום כמה אנשים, אני בטוח שיכניסו להם ג'יהאד והכל ושיעד והכל, והם משוכנעים שהם עומדים להגיע לאן שהם מגיע, כי הם יודעים. כי הקאדי אמר לו, נכון? וכל הקאדים אומרים את זה, וזה כתוב בקורבן, וזה עבר מדור לדור, כי מוחמד אמר להם, כי מוחמד אמר שם, הלכתי דבר איתו. זאת אומרת, תשימו לב, אתה מדבר על אימפריה אדירה, מחשבתית, שהיא ממשכת כבר הימים מ-1400 שנה בערך, כמה, כן, לא יודע כמה זמן בערך. והכל על סמך בא בן אדם ואומר, המלאך דיבר איתי. זה אי אפשר ללוג לזה, זה באמת לא יאומן העוצמה של שיטת המלאך. עכשיו, מהבחינה הזאת היא שיטה מאוד פשוטה. אתה אמנם לא יכול להוכיח, אבל אתה גם לא יכול להפריך, וזה יתרון גדול. ואז למדתי שלמעשה זה תנאי בסיסי של כל הכתות והדתות. הוא ייתן לך איזה שיטה שאתה רוצה, אבל יש מכנה משותף לכולם. הם נכון, לא מאפשרות הוכחה, אבל גם לא מאפשרות הפרחה. וזה דבר מאוד מעניין. וכשאני אבנה את בית הספר לכתות שלי, ואני אלמד כרגע איך לבנות קאט, אני אצפה איזה סיפור שאתה רוצה, אבל שאי אפשר להפריך אותו. אתה לא חייב להוכיח אותו, אבל תבנה סיפור שאי אפשר להפריך אותו. ובכן, שיטת המלאך היא השיטה המפורסמת והפשוטה ביותר. אני אספר לכם 2 קוריוזים מעניינים על שיטת המלאך. זאת אומרת, האסלאם זה לא קוריוז, זה תופעה היסטורית אדירה, אבל אני אספר 2 קוריוזים מעניינים. אנחנו בצוות שלנו דנים בכל הדברים ולומדים את הדברים האלה ומנתחים מערכות. אז יום אחד אחד מאיתנו התמזל מזלו ויצא לו הזדמנות ליישם את הרעיון. בקיצור, הוא הגיע לסמינר בקנדה, אנחנו נותנים סמינרים ברחבי העולם. הוא הגיע למונטריאול. הוא יורד מהמטוס ויורד איתו אדם לבוש גלימה לבנה עם פרחים. אלפים של אנשים, מסייח, מסייח. הוא יורד למטה, הוא שואל את האנשים מה זה? זאת אומרת, אתה לא שמעת? הוא לפני 3 שנים, המלאך התגלה עליו, והוא ממשיך של ישו,
והוא קיבל 10 כללים להושיע את האנושות, הוא על המקום, גרה בהברקה שנונה, איזה מזל שפגשתי אותו. לפני שנה התגלה אליי המלאך, ואמר לי שאני אפגוש בן אדם, שהוא שלח, אז היה לפני שנתיים, להושיע את האנושות, אם תפגוש אותו, תגיד לו שהשליחות נגמרה, יכול לחזור הביתה. אתה שקר, אני שקרן, שאלו אותו, זאת המלאך. רצו להרוג אותו. עכשיו, הבדיחה הזאת, היא מסבירה לנו את עוצמת הבעיה, מלחמת המלאכים, נבין? עכשיו אספר לכם קוריוז שלי, שקרה במציאות על ידי קאדי חכם. היה בירושלים חורבה בית כנסת איזשהו, שהיהודים השתדלו אצל הסולטן, זה היה בתחת שלטון הטורקים, שהם יקבלו רשות לבנות בית הכנסת מחדש. ושם היה קבר של איזשהו שייח ערבי. אז הם ביקשו רשות, אמרו שיפנו אותו ויעבירו אותו. בסדר, הקאדי ביש ירושלים היה צריך לצאת לסולטן ונתן להם רשות. איזשהו ערבי שרצה לעורר מאומות, בא בתחות להתרוצץ שמוחמד התגלה אליו בלילה, ואיזה ביזיון זה שמבזים שייח ערבי, מפנים את הקבר שלו בשביל בית כנסת, את בחליהוד, ומוחמד אמר. טוב, אז הקאדי, באו כולם, הנה, הוא התגלה אליו בלילה, מה אתה אומר? זה רציני, זה רציני. אני אעשה הלילה עלייה למרום, ואני אעשה את כל הפסוקים המתאימים, ואני אדאג שמוחמד יתגלה הלילה, ונראה מה הוא אומר. בסדר, אז כולם מחכים, אחת הוא אמר, באמת מוחמד אמר שאסור לריב עם הסולטן, ואם הוא אמר ככה וזה, אבל בתור עונש זה, היהודים צריכים לבנות להו קבר מפואר וזה וזה. בסדר, הייתם? תראו, אנחנו חיים בתרבות, אתה יכול ללעוג לה, אבל אתם צריכים לדעת, אנחנו נלחמים מול האנשים האלה. אתה מדבר, אנחנו נמצאים באנשים שהם הולכים מתפוצצים ברחובות שלנו, והתרבות שלהם היא תרבות המלאך. אתם צריכים לבד, זה לא צחוק. זה לא מין איזשהו משוגע אחד, זה עולם שלם, איראן. זה עולם מטורף שמאיים על כל האנושות, והכל על שם המלאך הזה. ובכן, שיטת המלאך היא השיטה הראשונה שאנחנו צריכים להבין אותה ולהתמודד איתה. עכשיו, מעניין שמוחמד מודע לבעיה, וכבר בזמנו תקפו אותו. ובקוראן הוא אומר, אנשים מאשימים אותי שאני משקר ובדיתי את זה מליבי. הוא כותב את זה בתוך הקוראן. ולכן הוא מביא רעיה נוספת. באמת, מי שמאמין, תבוא עליו הברכה. אבל לכופרים יש לו גם רעיה. מעניין מה הרעיה. ופה אנחנו מגיעים לשיטה השנייה. הנושא של חוכמה. והוא כותב את זה בספר כמה פעמים. הוא אומר, אם לא אלוקים כתב את זה, איך יכול להיות שהספר כל כך חכם? זה מה שהוא אומר. יש לנו קריטריונים לחוכמה? האם זה באמת, זאת אומרת, הוא מציע את זה בתור הוכחה. אני בודק את זה עכשיו. האם באמת חוכמה היא קריטריון למקור האלוקי שלה, נכון? עכשיו, הוא רוצה להגיד שהמעטפה שלו, שימו לב, זה תכונות הספר. אני לא שולל את זה. זאת אומרת, אם תכונות הספר יראו תכונות אלוקיות, יכול שאני אקבל את זה. אני לא שולל את זה על הסף, על עצם הטענה. אבל האם חוכמה היא קריטריון לאלוקיות הספר? יש לי בעיה קשה מאוד. אלף, איך מודדים חוכמה, נכון? איך תגדיר חוכמה? שנית, מאיפה אתה יודע שאין עוד ספרים כאלה חכמים בעולם? ואולי מחר יש ספר יותר חכם, זה גם הוכחה פתוחה, היא לעולם לא נגמרת. באמת, יש לך בעיות קשות מאוד. והבעיה הכי קשה, כשאני קורא את הספר, הוא בכלל לא חכם. ואז בכלל שאלתי את עצמי, באמת, ניסיתי לברר, איך הוא מביא את זה כהוכחה, כשמי שקורא את הספר, בין התרבות שלנו, בכלל לא מבין מה הוא מדבר. ואז הבנתי שיש לי בעיה קשה מאוד, זאת אומרת, אחרי שבררתי, שיש לי בעיה קשה מאוד, יש לי טעות במה שהם מתכוונים חוכמה. אנחנו קוראים את זה בעברית, אני לפחות, זה ערבית. בעברית זה לא חכם, אבל בערבית זה משהו אחר לגמרי. בערבית הקוראן זאת יצירה ספרותית שיכול להיות שאין שנייה לה. וכשהם מתכוונים חוכמה, הם מתכוונים ליופי של השפה. הם מתכוונים משהו אחר לגמרי מאשר מה שאנחנו מתכוונים. ומי שיודע ערבית אומר לי שזה יצירת מופת, ברור? ואנחנו בתרגום בכלל לא, הכל נעלם. זה מאוד מעניין שהמוסלמים מתגאים בכך שמוחמד לא ידע קרוא וכתוב. הם מחזקים את הראייה שלו. הרי מה הוא אומר בראייה? אם זה היה, אם זה לא בא מהאלוקים, איך זה יכול להיות של כל כך חכם? עכשיו הם מביאים חיזוק. ולא רק זה, מאיפה זה בא? בא מאדם שלא ידע קרוא וכתוב. מבינים? אז תתארו לכם, בוודאי שאדם שלא יודע קרוא וכתוב לא יכול לכתוב ספר כזה חכם. ואת הם משתמשים בבורות שלו כחיזוק להוכחה שהוא מביא.
ואז נכנסות הרבה אגדות ומסורות שהיה לו יועץ יהודי וכו' וכו', ומי שמכיר שחלקן כנראה הם נכונות. כי היה לו הרבה, הוא למד מהיהודים ומהנוצרים, הרי קרוב הידע שלו בא מיהודים ונוצרים. אבל אנחנו ניתקל בנושא של חוכמה כקריטריון לאורך כל הדרך. הרבה מערכות משתמשות בחוכמה כקריטריון לאמיתות מערכת. אבל אנחנו ניתקל בשלושה סוגים של חוכמה. ובכן, באסלאם כרגע הוא יותר הכוונה בלשון, למרות שהוא לא אומר לך, אבל זה הכוונה. אנחנו נראה חוכמה אולי במובן של פילוסופיה, ואנחנו נראה חוכמה במובן של נפש האדם, או פסיכולוגיה. ואנחנו נראה מערכות שונות שמשתמשות, בלי לומר את זה, חלק מהם זה מוסתר, כן? אבל הן מובילות אותך, שאתה תתרשם שהמערכת היא אמת, על ידי שאתה מתפעל מהחוכמה. ברור הנקודה? זאת אומרת, אתה לא קולט באיזה שלב הם עוברים מהמכתב למעטפה. אתה לומד את המכתב, מתחיל להתפעל מהחוכמה שלו, ובאיזשהו שלב אתה אומר, זאת האמת. מובן הנקודה? אתה אומר, אם זה כל כך חכם, כנראה שזאת אמת. מובן הנקודה? עכשיו, מתברר שרוב הכתות, כשהן רוצות להוכיח את עצמן, הן עוסקות, הראיה שלהם זה החוכמה בכיוון נפש האדם. זאת אומרת, אתה מתפעל מההבנה שלהם בנפש, אתה אומר, כנראה שיש להם ידע קוסמי וכו' וכו'. זאת אומרת, האגף הזה, חוכמה בנפש, הוא הבסיס המרכזי של רוב הכתות בעולם. חלקן גם קצת עוסקות בפילוסופיה, כמו גורג'ף וכדומה. האוספנסקי שהוא תלמיד שלו וכן הלאה, אבל רובן עוסקות בנפש. עכשיו, ניסיתי להבין ממה בני אדם מתפעלים בחוכמה בנפש האדם. אתם צריכים לדעת שלאורך כל הדרך הייתי צריך גם, כמו פרויד שבודק פסיכולוגיה, תמיד בודק את זה על עצמו. תמיד בדקתי את זה על היהדות גם. איפה אנחנו בתוך זה? אנחנו עוד נגיע לזה. את כל הדברים נשתדל אחר כך לספר לכם בתוך היהדות עצמה. כולל המלאכים. מתברר שלאדם יש תחושה סובייקטיבית של חוכמה בנפש, כאשר מתגלה לו דבר שהוא לא ידע אותו. אבל זה לא גילוי חיצוני, אלא גילוי פנימי. זאת אומרת, איזשהו כוח שהיה אטום, יוצא מן הכוח אל הפועל. ואז יש וואו כזה, כן? הנה, אני לא ידעתי לבטא את זה. זה היה אטום בתוכי, זה היה סגור. עכשיו זה יצא, אז מי שהוציא את זה, הוא כנראה מכיר את המערכת. הרבה פעמים החוויה הזאת יצא פסיכולוג. זאת אומרת, אדם פתאום משתחרר איזשהו כוח, אז הוא אומר, הוא גילה לי את האמת. הוא לא גילה את האמת, הוא הזיז חלק מפה, חלק פה, חלק היה קבור מתחת לאדמה, הוא הוציא. יכול להיות שבאותה הזדמנות קבר כמה דברים אחרים. אבל עצם העובדה שמה שקבור יצא פתאום החוצה, נותן לי תחושות אמת. טוב, אז יש לי שיטת המלאך ושיטת החוכמה. אבל זה לא הכל, יש כמה שיטות מאוד מאוד מתוחכמות. וכמה שיטות מאוד פשוטות. בואו ניקח שתי שיטות מאוד מאוד פשטניות. אחת זה אחיזת עיניים. זאת אומרת, בואו נקרא לה אשליה. אופטית. אני נותן לך לראות משהו, ואתה לא מבין מה אתה רואה, אני אומר לך זה קסם, נכון? למעשה רוב הקוסמים באפריקה היו עובדים בשיטות כאלה. לצורך זה אם אורי גלר היה רוצה להיות קוסם בשבט, והיה רוצה לספר להם סיפורים, אין לי שום ספק שהוא יכול היה, היה עושה כל מיני דברים, הם היו מאמינים לו, והיו אומרים שהוא שולט על כמי כוחות, אני משוכנע שהוא אין לו שום בעיה לרקל שבט שיאמין שהוא שולט בכוחות ושהם ירקדו ויעשו טומטום וכל מה שהוא יגיד להם בגלל שהוא מסוגל ליצור אשליה אופטית. בעולם המודרני שלנו זה בדרך כלל נדיר. המקרה היחיד שאני מכיר בעולם המודרני על זה זה המורמונים, שהיא כת שעשו לזלזל בה, כן? כת מאוד מאוד חזקה. המורמונים יש להם סיפור שהם היו שמונה בחדר וירדה טבלת זהב מהשמיים. טוב, אני יודע ששם אחד, הנה מצאתי את הטבלה, אני לא הייתי שם בחדר, לא צילמו את זה, אבל אפילו אם היו מצלמים, לא צריך אורי גלר פתאום כדי למצוא מתחת לשולחן טבלת זהב. אז על זה בנייה כל כת המורמונים שאחד מתוך השמונה אומר, הנה וכל השמונה אומר, כן, לא היה פה בחדר, מצאנו כת זהב, טבלת זהב. תרשה לי פה לגעת בצד בנקודה מאוד מעניינת. אתם ראיתם סטיקרים, נחמן. אתם יודעים על מה זה בנוי? זה בנוי על סיפור שבתוך ספר בא צדיק וסיפר להם שהוא מצא פתק מהשמיים. ואתם רואים שיש איזושהי קבוצה שלמה
שהיא לוקחת את הסיפור הזה, ולא חשוב כרגע אם היא מעריצה אותו, ויש להם איזשהו סניף מסוים בתוך הברסלבים. אבל הכל, כל הקבוצה הזו בנויה על איזשהו סיפור שירד איזשהו פתק מהשמיים. אז אני תשאלת אותי, יש לסתנו ביהדות? יש, בפירוש יש. זה שתבין, יש. עכשיו, האם אני אומר שזה שקר? לא. אני לא אתן שזה שקר. אני מה חושב שהיה לי איזה צדיק, אולי מישהו רימה אותו ועשה לו מלכודת וסידר אותו ועשה את זה. אני לא אחשוב בו שהוא שיקר. ואולי ירד פתק מהשמיים, אבל אני חייב להודות שאי אפשר להוכיח שזאת אמת. ברור הנקודה. זאת אומרת, זה בפירוש נכנס לקטגוריה של התחומים, שאתה לא יכול להפריך, אבל אתה גם לא יכול להוכיח. זה שאלה מעניינת, מה אני עושה עם הקטגוריה הזאת. אבל אין לי ספק שלמרות שזה בתוך היהדות, זה בתוך הקטגוריה של המערכת שאי אפשר לא להוכיח, וגם לא להפריך. אחרית הימים. אחרית הימים כולל גיהנום. אני אומר לך, תשמע, תראה, יש לי הוכחה פשוטה מאוד. אם אתה לא תעשה את זה, באחרית הימים אתה לא יודע מה שיקרה לך, ובגיהנום עוד יותר גרוע מה שיקרה. זו הוכחה טובה מאוד, נכון? והרבה שיטות בנויות, אז תדע לך, והנה זה מה שיקרה, וזה... עכשיו, אתם שמעתם על כתות מסוים שהוא הוביל אותם להתאבדויות, נכון? הכל, כי אתה... צריכים להבין, זה... אם אני מקטלג את המערכות, אני מבין שהמערכת הזאת היא מאמץ שאי אפשר לתאר אותה, אנחנו לא מודעים לו. אנשים יודעים את תנועת התשובה, אבל מדברים על בערך 250 אלף יהודים בארצות הברית שהתנצרו. בעיקר לקט עדי השם, אתם יודעים, בעיקר הם המיסיונים החזקים בו. כי הם מערבבים את היהדות עם הנצרות, תשמור מצוות וזה, וזה הכל מורבב שם. 250 אלף, זה לא צחוק. זה, אמנם בכל זאת, תנועת התשובה יותר גדולה מזה, אבל זה כבר אותם סדרי גודל, אתם יודעים? זה משהו מבהיב, אבל שם הושקעו מאות מיליוני דולרים. הם ראו את עיקר המאמץ בלנצר את היהודים. ואמרו, אוקיי, זו ההזדמנות האחרונה שלכם בטוב. ולכן אנחנו מאוד חוששים איזה רעיונות מטורפים עלולים לעלות להם לקראת שנת 2000. אבל כל פנים זו שיטה שאנחנו צריכים לבחון אותה, האם אפשר להתייחס אליה, ברור ממבט שטחי, שוודאי שלא, אין לזה שום משמעות. כל אחד יכול לספר לי סיפורים על אחרית הימים וגיהנום. אז מה, אז אני, ליתר ביטחון אני אעשה את כל השיטות, נכון? כדי שאני ארוויח את הגן עדן בכל השיטות. אגב, זה היה עבודה זרה. הרבה מאנשים שעבדו עבודה זרה היו עובדים את זה ליתר ביטחון. היו גם לילי לזה וגם לילי לזה והכל ליתר ביטחון. כן, שיהיה. אולי זה טוב, אולי זה טוב. כל אחד ייתן משהו. זה מין תפיסה כזו של יתר ביטחון. טוב, זה אחרית הימים. אלה השיטות היותר פרימיטיביות. עכשיו אנחנו נגיע לשיטות קצת יותר מתוחכמות. השיטה מאוד מאוד מתוחכמת, היא נקראת מכונת הזמן. אני קורא לה לפחות מכונת הזמן. למדתי אותה מהסנטולוגיה. בסנטולוגיה הם עושים כל מיני תהליכים של אוטוסוגסטיה, ואתה מתרכז, ואתה יכול לנסוע במחשבתך לזמן אחר ומקום אחר. נניח שראית סרט על ברזיל, עכשיו אתה מתרכז ואתה נמצא בברזיל. אתה חש שם ונמצא שם, כל כולך. והם לאט לאט יוצרים להם את האשליה שהוא באמת בברזיל. זה מתחיל מאוטוסוגסטיה, והוא אומר באמת, אתה נמצא בברזיל. וכמו שאני יכול לנסוע למקומות אחרים, אני יכול לנסוע גם בזמן. הם טוענים שהם מאמנים אותך בדרגות גבוהות לנסוע בזמן. וכשתגיע לדרגות גבוהות, שם מגלים לך בכלל מאיפה בא כל הידע הזה בסנטולוגיה. זה בא מאחד שהצליח לנסוע במכונת הזמן מיליארדי שנה אחורה. ומשם, אם תצליח לנסוע מיליארד, תגיע באמת לקוסמוס העליון, ומשם, אני יודע, אתה תקבל את כל הידע הדרוש. אז עכשיו תשימו לב דבר מעניין. זאת אומרת, אני כרגע לא אומר לך באחרית הימים, אני אומר לך, אתה יכול להגיע לזה. אבל תתקדם, נכון? אם תתקדם, אתה תוכל להגיע לכל הידע בעצמך. מה הבעיה? כן, תתקדם 10, 20, 30, 50, עוד לא הגעת. נתלה, תמשיך. אתם מבינים את הנקודה? כן, עוד לא הגעת, מה אפשר לעשות? זה נשמע אבסורד. אני נפגשתי עם דוקטור באוניברסיטת תל אביב. אני לא אומר שהוא, מה שמפעיל אותו זה מכונת הזמן, בעיקר מה שמפעיל אותו לדעתי יותר זה הנושא של החוכמה בנפש, שבסנטולוגיה היא מפחידה מה שהם עושים. זה הקט הכי מסוכנת בעולם, מספק, הכי מתוחכמת שישנה. היא עושה מערכות שלא יומנו. מה שהם עושים בנפש זה לא כך. הם עובדים בעזרת דבר שדומה מאוד למכונת אמת. הם עובדים עם מכונה שדומה למכונת אמת. אתה מחבר לעצמך זה, ואתה בודק אם אתה אומר את האמת או לא. אני אומר לך, אתה מאמין בסנטולוגיה? עכשיו, אם אתה לא מאמין, אתה לא יכול להתקדם. אז אתה חייב להאמין כדי להתקדם. והמכונה אומרת לך, אם אתה משקר,
אז אתה, אין לך ברירה, אתה חייב להאמין, ככה לא... איזה מערכות פנטסטיות, זה לא יומן. המערכות של אוטוסגסטיה הן מאוד מאוד חכמות בכתוב. בחלק מהגורים הם עושים מדיטציה ונותנים להם הרצאות בזמן מדיטציה. אתם מבינים שזו שטיפת מוח הכי טובה? אם הוא בזמן מדיטציה הוא בכלל לא יכול לסנן את הדברים. אחרי מכניסים כולם, ואז הגורו מתחיל לדבר. אתם מבינים מה קורה, אבל זה כבר טכניקות של שטיפת מוח, שזה דבר שולי כרגע, הוא לא הנושא המרכזי שאנחנו כרגע עוסקים בו. אבל מכונת הזמן מבחינת המעטפה היא מאוד מעניינת, זאת אומרת, אני אומר לך, אפשר להוכיח, רק תתקדם. אני רוצה להראות לכם איך מיישמים את הדבר הזה, כדי שתבינו שהעיקרון הוא חשוב, ואתה יכול להשליך אותו מנושא אחד לנושא שני. תתארו לכם שתלמיד שלי בא והוא רוצה להתאמן להיות גורו. אז אני מלמד אותו לכתוב מכתב, הכל טוב, יפה, מבשל כך וכך דברים, בסדר. עכשיו אני אומר לו, עכשיו צריך להכין לך מעטפה. אני אראה לך סדרת מעטפות, תבחר איזה מעטפה אתה רוצה, ואנחנו נלביש על הקאט שלך מעטפה. אז הוא מוצא חן בעיניו מכונת הזמן. אני רוצה להראות לכם איך אני מיישם את העיקרון לגמרי בצורה חדשה, כדי שתראו את העיקרון ולא הפרטי. ובכן, הוא בערב שעומד להציג את הקאט שלו במדיסון סקוואר גארדן, 5,000 איש, בעל העין השלישית והקוסמוס השביעי, והכל טוב יפה. ואז הוא אומר, בערב חגיגי זה אני עומד להציג בפניכם את הקקטוס הירוק הקדוש. יש בקט שלנו 20 דרגות רוחניות. מי שיגיע לדרגה 17 כבר יוכל לראות את הקקטוס הירוק הקדוש, יוכל גם להריח אותו. אבל בשלב זה אתה רק יכול לנשום את האוויר של ידו, ואתה כבר עולה שתי דרגות רוחניות, זה חוסך לך שנתיים לפחות בעבודה. זה גם המחקרים שלנו הראו שזה מעריך את החיים שלך לפחות בחמש שנים. לא לחייך. ובסוף ההרצאה, זה אומר, מי שרוצה שם יכול לגשת ליד הקקטוס ולנשום את האוויר של ידו, ואפשר להירשם לקורס הראשון או ל-100 דולר, יכול או יכול. עכשיו אני מכין אותו, בסדר? יבואו שאלות. אתה שקרן! אין שם שום קקטוס ולא ירוק ולא קדוש! מה שמך בני? ג'ון. ג'ון, באיזה דרגה רוחנית אתה? אני לא בשום דרגה רוחנית, אין דרגות רוחניות! הבנתי, זאת אומרת שברור שעדיין אינך בדרגה 17. אז מובן מדוע עדיין אינך רואה את הקקטוס הירוק הקדוש. אנחנו נתפלל למענך שתגיע לדרגה 17 ותזכה לראות את הקקטוס הירוק הקדוש. יש עוד שאלות? אני אגיד לכם. אתה מדבר על מיליארדים, מיליארדים, אני קצת לומד את הדבר הזה. מיליארדים של אנשים שמאמינים, ואתה מקטלג אותם, ואתה איך מפעילים אותם, ואתה... מה, פוליטיקאים יותר טובים מה הם עושים לבני אדם? אבל פחד נופל איך אפשר לעשות מניפולציות לבני אדם. מה מעניין בשיטה הזאת? שימו לב, אתה לא יכול להפריך את מה שאמרתי. אני לא יכול להוכיח שיש שם קקטוס ירוק, נכון? אתה לא יכול להפריך את זה, כי אני הגדרתי אותו בצורה כזאת שרק כשתגיע לדרגה 17 אתה תוכל לראות. ושימו לב, אם אתה מגדיר בצורה חכמה את המערכת שלך, אי אפשר להפריך אותך. ברור, נקודה. וכל המערכות בנויות כך, אני לא יכול להוכיח, אבל אתה לא יכול להפריך אותי. ואז מאיפה אתה תשתכנע שזה נכון? בדרך כלל הוא אחד המערכות הללו, אין לשכנע אותך שזה נכון. השיטה הכי מתוחכמת היא דווקא לזכות הנצרות. זאת אשליה משפטית. בנצרות מתוארים הרבה ניסים לעיני הרבה מאוד אנשים. זה לא בחלום הלילה, לא מלאך, נכון? הוא מתאר ניסים. שישו עשה, הוא הלך על הכנרת, ראו אותו הרבה אנשים, חילק לחם שם, מדובר על ניסים, לא בחלום ולא בן אדם אחד, מדובר על הרבה מאוד אנשים שראו את זה. טוב, בדקתי את זה, והחלטתי שגם אני יכול לעשות את זה. כל דבר שאתה רוצה לבדוק, אתה רוצה לתפוס את הקוסם, מתי אתה יודע לעשות, אם אתה יודע לעשות את זה בעצמך. אז אתה יודע ש... ובכן, אני גם יודע לעשות, אספר לכם, עשיתי את זה. לפני 25 שנה נסעתי לאודו, כשהייתי צריך לקבל דן 5 בכתות, יש... אז כשהגעתי בדן 5 לגור, זאת אומרת, דרגת הגור העליון, אז הייתי צריך לעשות את המבחן העליון. אז אספתי, ביקשתי לאסוף לי 1,000 איש מעל גיל 100. מעל גיל 100 יש להם אנרגיה מיוחדת. ואז עשיתי סוג מסוים של אברה קדברה, אני לא רוצה להגיד לכם איך, אתם יודעים, אה? והרמתי אותם מעל האברסט. זה היה מרגש מאוד. המקר היה, אבל זה היה משהו. היינו 1,000 איש ככה באוויר, רזקנו ידיים, ושרנו, הבאנו שלום עליכם. צוחק. השבעתי אותם לא לגלות. בעיקר מטעמי ענווה. עכשיו הגיע הזמן לגלות, אבל אז היה זמן שהייתי צריך עוד לגדול, זה היה חשוב מאוד שמטעמי ענווה לזה. ואז עשיתי אברה קדברה הפוך, ירדנו למטה, והייתה חוויה עצומה, והיה קומזיץ, וחוויה נפשית, ורקדנו ושרנו עד הבוקר.
אז תראה, אתה יכול ללעוג לי וזה ששלום מספר סיפורים, אבל אתה מדבר על עדות של אלף איש. מה הבעיה? איפה הם? קודם כל זה היה לפני 25 שנה, והם היו מעל גיל 100. אז אני מבקש קצת כבוד למתים. שנית, לא לקחתי את הכתובות. אבל זה עדות של אלף איש. מה אתם אומרים על זה? זה לא עדות של אלף איש? זה נורא מעניין, אתה לוקח נוצרי מהשורה, והוא אומר שיש להם עדויות על ניסים. איפה הנצרות נקנה? באירופה. 50, 100, 200 שנה יותר מאוחר, נכתבה בשפה אחרת לגמרי. עומד מישהו באירופה ואומר להם שלפני, יודע, 100 שנה, יושקי הלך שם על הכנרת. איפה העדים? לא לקחנו את הכתובות. אתה נדהם, אתה מסתכל, זה דבר כל כך פשוט. עכשיו, אני יכול להוכיח שהוא לא הלך על הכנרת? לא. שימו לב, אני לא כרגע רוצה להגיד זה לא נכון. אבל אתם מבינים שאין פה שום אחר, והנוצרים אומרים, כן, הנה, היו ניסים. אבל מבחינה משפטית, שהוא יכול להיות של ניסים, אני לא יודע, מבחינה משפטית אין זה שום משמעות, כי מי שמספר את זה, הוא מספר את זה באירופה, כמו שאני מספר לכם על מה שהיה באודו, ואז לא היה תקשורת ולא היה שום דבר וכו'. זה נורא מעניין, השיטה הזאת של השליה המשפטית, היא, אתה מדבר על תרבות שלמה, שנצרות שבנויה על זה. אתה לא יכול ללעוג, אתה מסתכל, אתה רואה עולמות שלמים, שיטת המלאך, שיטת השליה האופטית, זה חצי האנושות. אם אתה מסתכל לבודהיזם, זה יותר הנושא של החוכמה בנפש האדם, אתה לוקח כמה שיטה, אתה מסתכל, אתה מקטלג את האנושות, בסופו של דבר הן נופלות לכמה קטגוריות מאוד מאוד פשוטות. טוב, אז אחרי זה, אחרי שהבנתי את זה, אמרתי, עכשיו אני צריך לבדוק את היהדות. אני בודק את העסק הזה, ואני רואה שהכל קיים אצלנו, הכל. אבל האם אנחנו משתמשים בזה כהוכחה לאמיתות המערכת? זה הבדל מאוד חשוב. יש הבדל האם זה נמצא אצלנו, או האם זה ההוכחה, האם זה המעטפה. זאת אומרת, כשיבוא אצלנו בן אדם ונותן הרצאה לגיהנום, אז הוא אומר לו, תגיד לי, זה ההוכחה שנכון? הוא אומר לך, לא, זה רק סיבה שלא תישן. הוא אומר, אני משתמש זה כמוטיבציה להעיר אותך, לקחת את האמת ברצינות. אבל לא תן זה ההוכחה לאמת. שום מאוד להבין. זאת אומרת, המערכות הללו, יש הבדל עצום באיזה הקשר אתה משתמש בהם. המערכת הזאת של אחרית האמת וגיהנום יש לה משמעות רק אחרי שאתה יודע שאתה זאת האמת. אם אתה לא יודע שזה האמת, אז מה המשמעות שלה? אני לא אומר שאני אשתמש בה, אבל מי שמשתמש בה, ברור שרק יכול להשתמש בה בהקשר של האמת. אבל היא לא הוכחת האמת, והוא לא טוען שהיא הוכחת האמת. שיטת המלאך. מה חסר אצלנו סיפורים על צדיקים ועל שהמלאך התגלה אליהם? על גילוי אליהו? ואנחנו לאורך כל הדורות יש לנו סיפור על גילוי אליהו. אחרי שאני יודע שהמערכת היא נכונה, תשימו לב, אחרי, אז באמת הסיפור הזה מהווה אצלי חיזוק. כי זה לא מלאך אחד, אלא הרבה מאוד מלאכים. הגאון מווילנה כותב, הרמח"ל כותב, הבעל שם טוב כותב, ויש לנו המון המון גדולי עולם שמספרים לנו על גילוי אליהו. אתם יודעים שרבי יוסף קארו, שכתב את השולחן ערוך, אחד המוחות האנליטיים הכי מפורסמים שהיה בהיסטוריה, כתב ספר שלם על שיחות עם המלאך, המגיד. הוא הטיף לו מוסר, והוא כתב את השיחות. אני דם, נילה, אתה כותב אדם מהרחוב, אדם מרחף. אדם עם מוח אנליטי שלא יאומן, וכתב את כל, השולחן ערוך זה התוצאה של כל הניתוחים שלו, שהוא כתב על הטור ועל הרמב״ם וכו' וזה וזה. עבודת ענק, שקשה להאמין שבנם יכול לעשות, וסיכם את כל ההלכה בסוף בקוד של שולחן ערוך. זה לא יאומן הכוחות של האדם הזה. האדם הזה כתב ספר, שיחות שלו משך שנים על המלאך.